מיכה, אני מעמותת שניר, אחראי על כל המרכז המדהים הזה ובעיקר האנשים המדהימים שנמצאים פה. זה אבי, ראובן, הוא אחראי על פאר היצירה הזאת, זה צחוק. עכשיו, אנחנו נעשה לכם סיור קצר שבו ננסה להסביר לכם את התהליך. אז בואו נראה איך הקסם קורה. אתם נמצאים בעצם בכניסה האחורית של המרלוג. מרלוג, למי שלא יודע, זה מרכז לוגיסטי. המשאיות מגיעות כאן עם הסחורה שאנשים טובים תרמו לנו, וברגע שמגיעים לפה, מיטב הנוער יוצא אליהם, פורק את הסחורה, מכניס את הסחורה פנימה לתוך חדר מיון קדמי. חדר המיון הקדמי, כשמו כן הוא, אנחנו מכניסים לכאן את הקופסאות כמה שיותר מהר כדי לשחרר את הנהגים למשימה הבאה. ברגע שהקופסאות מגיעים לכאן, כמו שאתם רואים, יש פה הרבה קופסאות. אנחנו פותחים את הקופסאות, מציצים פנימה לראות מה יש, ולפי סדרי העדיפויות, בהתאם למה שחסר לנו ובהתאם למה שדחוף יותר, אנחנו מחליטים האם הקופסה עכשיו תיכנס למרכז המיון העיקרי, או שהיא תישאר כאן, כמו שאתם רואים, מה שנכנס פנימה בעצם עובר המיון המרכזי. עכשיו, חדר המיון המרכזי בעצם מכיל את הקטגוריות השונות של המוצרים. מוצרים שהם כבר עברו תהליך של מיון וסידור, ובעצם מוכנים לשלב הבא, שהוא השלב של בעצם ליקוט המוצרים, אריזת המוצרים ושילוחם. כמו שתוכלו לראות, יש חלוקה לקטגוריות, קטגוריות נוספות. מה שחשוב זה שבעצם הקטגוריות שאתם רואים פה, זה אותם הקטגוריות שהוגדרו במערכת המחשוב שלנו, ולכן יש הלימה מלאה ביניהם, מה שמאפשר לנו בצורה די קלה, ברגע שנקלטת בקשה, ותכף נעבור לחמ"ל שמקבל את הדרישות, ללקט את המוצרים במהירות ולהיות מוכנים לעיסוק שלהם. יש לנו פה בגדים שמגיעים בדרך כלל בתפזורת. המתנדבים הנפלאים האלה שלנו, שבאמת עובדים מאוד מאוד קשה. אנשים שתרמו את הבגדים, אנחנו מוציאים את הבגדים, רואים מה המידות של הבגדים, גברים, נשים, ילדים, ממיינים את זה לפי סוגים, מכניסים לארגזים ושולחים אותם. אי אפשר להרגיש את זה דרך הוידאו, אבל די חם פה. זו עבודה מאוד מאוד קשה ולא טריוויאלית, וכולם עושים את זה בהתלהבות. משעות הבוקר עד שעות הערב. הבגדים האלו שממוינים, בהמשך יגיעו בעיקר דרך אגב למשפחות. כמובן זה ביגוד אזרחי שלפחות מתאים לחיילים. מרכזים באבקות, מטרנות ודברים דומים. אחד הדקיות ואקום קטנות, מה שמאפשר לנו להוזיל מאוד מאוד את העלויות. אני שרון, אני מתנדב פה, עובד ביחד עם מיכה והחבר'ה. אנחנו הגענו יומיים אחרי תחילת המלחמה, ומאז אנחנו די חיים פה ועוזרים לכל מי שאנחנו יכולים בכל דרך שאפשר. אחרי שראינו פה למה איך מתנהלים הדברים, אז פשוט פיתחנו מערכת במחשב שעוזרת לנו לנהל את כל החיים של ההזמנה. ברגע שמתקבלת הזמנה, היא מקבלת מספר שמוצמד עד סוף התהליך. אנחנו מצוותים להזמנה מישהו אחראי מכאן ורושמים את הפרטים שלו שהוא אחראי למלא את כל פרטי ההזמנה. אנחנו לוקחים את הפרטים של האיש קשר שלנו שאמור לקבל את ההזמנה. אנחנו במקביל, יש לנו קבוצה שהיא משנת, מטפלת בנהגים. אנחנו אומרים להם כבר שיחפשו לנו נהג ליעד הזה, ובזמן שהם מחפשים לנו נהג, אנחנו בעצם לוקחים, מרכיבים את הארגזים. אתה יכול לראות שעל כל ארגז יש מספר, שהוא המספר בעצם שפתחנו לו במערכת, במקרה הזה 260, עם היעד שלו. אנחנו ממלאים את הארגזים לפי הדרישה שקיימת במערכת, פה אתה יכול לראות, ואנחנו בעצם סוגרים את כל הפינות, ואנחנו יכולים לדעת בכל רגע נתון איפה נמצאת ההזמנה שלנו, אם היא מוכנה למשלוח, אם היא עדיין בטיפול, אם היא נמסרה לנהג, או שהיא באמת נמסרה ליעד הסופית. והנהגים ברגע שהם מגיעים ליעד הסופי, הם מתקשרים אלינו ומודיעים לנו שזה נמסר ליעד. ואבא מאשר, אז הכל בסדר. אוקיי. חשוב בהצלחה של המקומות לשיתופי פעולה, והשיתוף פעולה הכי חשוב זה עם האיש היקר הזה, מרכז קרן הזהב, שביום הראשון ללחימה. מה שמו? מה שמו? מה שמך? יוסי לגזיאל.
קודם כל, כמו שמיכה אמר, אני חושב שבלי שיתוף פעולה ותמיכה של גופים שמשתפים איתנו פעולה, ובראש ובראשונה עמותת שניר, והתחלנו פה את המבצע הזה בערך לפני שבוע וחצי, בעצם מהיום הראשון ללחימה. האמת היא שהופתענו ולא חשבנו שזה יתפוס תאוצה ויגיע לסדרי גודל כאלה. התנדבות באמת מחממת את הלב. מגיעים לפה אנשים גם בלי שנבקש. אני חושב שזה בעצם מעיד על החוסן של העורף האזרחי. אנחנו מוציאים פה קרטונים והזמנות לכל הארץ, מדרום, אילת ועד צפון, ירושלים, מרכז. לדעתי יצאו עד היום כמה אלפים כאלה. כל היום במרדף של גיוס תרומות באמת באמצעות החבר'ה של מיכה. באמת עבודה, קודם כל מה שיפה שפה נעשית עבודה מאוד מסודרת, מאומתת, לא יוצא פה שום משלוח בלי שמחכה לו כתובת בצד השני, הכל ידוע למי מגיע.